מה קורה חברים וברוכים הבאים להוגוורטס לגאסי. אז היום חברים אני הולך לעשות משימה משנית כאן. אני לא יודע אם היא תהיה משימה קצרה, ארוכה, אבל מה שאני אמור לעשות, אני אמור לדבר עם מישהי. ולא ממש יודע מה אני אמור לעשות, אבל אני הולך לסמן רגע את המשימה הזאת. היא יחסית נמצאת פה כבר כמה פרקים, אז אני רוצה להוריד את זה מהרשימה. ואני אמור לגשת להוגוורטס. נראה לי לפחות. הנה זה כאן נראה לי. כן, זאת המשימה. אז אני חושב שאני אעשה fast travel כנראה לפה איפשהו. נראה לי שזה יהיה... לא, זה library. potion classroom, סליחה. בוא נעשה fast travel לסנטרל הול, כי נראה לי שהיא ממש שם. אני חושב שעברתי לידם לפני כמה זמן, אז די בטוח שהיא די קרוב לשם. אז בואו נעשה fast travel לסנטרל הול. וצדקתי חברים, היא פה. אז בואו ניגש ונדבר איתם. I really have made a mess of things. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. אוקיי, היא כנראה, לפי, אם הבנתי את זה נכון, אני מקווה שהבנתי נכון, אבל היא אמרה שהיא כנראה ניסתה לגרום ככה שנראה לי הספרים שלה, במקום שהיא תסחב אותם כל הזמן, שהם פשוט התעופפו או משהו כזה, והם הפכו לציפורים, במקום לפדר, זאת אומרת, במקום לעשות שהם יהיו קלים אפילו. אני לא חושב שהיא ניסתה לגרום לזה לעופף, נראה לי שהיא ניסתה לעשות ככה שהספרים שלה לא יהיו כבדים, ובמקום זה התבלבלה במילה הלטינית והיא אמרה ציפור וזה הפך כנראה, זה התחיל כנראה לעוף או משהו כזה. בוא נעשה את זה אולי? That sounds brilliant actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself. Except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Armit told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only five. She won't be suspicious of a new student looking around. אוקיי, אז היא רוצה שאנחנו נעזור לה להשיג את החמישה ספרים שלה. היא כנראה לא יכולה לעשות את זה לבד, כי הבחורה הזאת היא הספרנית בספרייה. היא כנראה אמרה שאם היא תראה אותה מתעסקת עם זה, אז היא פשוט תרשום להורים שלה או משהו כזה ותהיה בצרות. אני אשאל אותה קודם כל למה בכלל עמית אלשין עליה. Why did Armit tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Armit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. אז היא אמרה שהוא לא עשה את זה כאילו במטרה לפגוע בה שהוא אלשין. הוא פשוט כנראה היה סוג של, לא הייתי אומר מסוקרן, אבל הוא היה כאילו ממש, הוא אהב את מה שהיא עשתה, והוא כנראה ניסה פשוט להגיד שזה אי, שכולם ידעו שהיא עשתה את זה, לא במטרה רעה כאילו. אוקיי, בואו נגיד לה שאנחנו נשיג את הספרים האלה בשבילם. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Okay, flying off the shelves. אז אני אמור כנראה לגשת לאיזשהו אזור ולחפש שם, זה כנראה הולך להיות בתוך הספרייה.
אני כנראה אצטרך לעשות אקיו בשביל לתפוס אותם. הנה, אני כבר רואה אותם. I'm going to have to use Akio to get to the... Got it. Only four more to go. יופי, זה שתיים. את האמת לא כזה בעיה, גם לא חושב שהמשימה הזאת תהיה די ארוכה, אז אני אוכל כנראה לעשות עוד משימה אפילו. עכשיו, אני מנסה לראות אם יש עוד ספרים כאן, או שזה הולך להיות בקומה השנייה. כנראה בקומה השנייה, אז בואו ניגש לקומה השנייה. אני פשוט לא רואה כאן עוד כאלה. רגע, אני כן רואה. אני כן רואה למטה איפשהו. אוקיי, אוקיי. נייס. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. אוקיי, יש לנו כבר שלוש. זה הדיירי, זה היומן שלה. רבליו. הנה, אני רואה אחד מעופף כאן. Very nice, ואני רואה אפילו עוד אחד כאן, נחכה שהוא יבוא לאזור שלי. או שהוא לא יבוא, אז אני אגש אליו. That's the last book. Now to take them back to Cressida. יופי, עכשיו נחזיר לה את זה, ונסיים עם המשימה, easy peasy. לקח לי 5 דקות, משהו כזה. יופי, נעלה לפה. ונביא לה את זה. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. בואו ניתן את זה. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong, perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. יופי, אז עשינו את המשימה הזאת, קיבלנו ידית, שאני לא הולך להשתמש בזה, כי יש לי פשוט ידית שאני יותר אוהב. עכשיו, בואו נעשה גם את המשימה המשנית הזאת, אם אני כבר כאן. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. אוקיי, היא דיברה כנראה על איזשהו ציור שהוא כנראה לא מצויר עליו כלום, והיא אומרת שלא יכול להיות שהדבר הזה נכון, כנראה יש משהו מאחורי זה. בואו נשאל אותה אם היא למדה משהו על זה. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. אוקיי, אז היא אמרה שצריך לעשות כנראה לומוס, אבל אחרי זה היא לא יודעת מה לעשות. אני אשאל אותה אם יש עוד ציורים כאלה, כמו שהיא מצאה. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. אז היא אמרה שיש עוד ציורים כאלה ברחבי הוגוורטס? ואם היא תלמד פעם אחת איך לעשות את זה, היא תוכל לעשות את זה בכל הדברים האחרים. אוקיי, אני אגיד לה שאני אבדוק מה קורה עם זה. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. אוקיי, אז זה כאן. Do come and find me if you stumble on something illuminating like that solves the mystery. משהו, לא קראתי את זה עד הסוף, אבל... טוב, זה רוצה שאני אעשה לומוס, מן הסתם. בואו נשים את זה כאן. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. יופי, אני אמור לחפש את זה איפשהו כאן. זה... יש פה תמונה של המדרגות האלה. Let's get you back to your frame. ומצאתי את הפרפר,
ועכשיו אנחנו נשים אותו פה. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. וקיבלנו field page. אגב, בדקתי, אני גם יראה לכם, רשום שבהוגוורטס, אני רוצה שתראו את זה, רשום שיש פה 150 פייג'ים, ואני השגתי רק 98 מהפייג'ים האלה. זאת אומרת, אמנם סיימנו את הצ'לנג' של להשיג את הפייג'ים שנותן לי דברים, עדיין יש עוד הרבה פייג'ים שלא השגתי. אוקיי, אני לא יודע אם אני הולך להשיג את כולם, זה לא כזה מעניין, גם מחוץ למצלמה, אני לא יודע אם אני אעשה את זה. אבל טוב, בואו נדבר איתה ונסיים את המשימה הזאת. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? אם להיות מניאק, היא שאלה אותי איך אני בעצם פתרתי את הדבר הזה. אני יכול להגיד לה שאני לא מספר, אבל לא, אני לא רוצה לצאת מניאק, אני רוצה לספר לה, אז אני אגיד את הדבר הראשון. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit. Although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. זהו, אז בקצרה היא אמרה שהיא... moth! I should have seen that! וקיבלנו מה זה? בגד חדש? או, רגע, אני רוצה לבדוק את זה. אבל אוקיי, רגע, בואו ניכנס לפה ו... זה נראה לי appearance, נכון? זה זה. או מיי גודנס, תראו איך זה נראה. חבל שזה לא בצבע ירוק. וגם למטה אני לא אוהב את זה כל כך. אני אחזיר למה שהיה לי. אני לא זוכר מה היה לי. אני חושב שזה מה שהיה לי, לא? כן, די בטוח שזה מה שהיה לי. טוב. אז עשינו עוד משימה. עשינו כבר שתי משימות משניות בפרק של היום. ואני רואה שיש לי זמן לעוד. אז בואו ניכנס למפה, נראה אם יש לנו פה עוד משימות בהוגוורטס. ככה אני אוכל לסיים את המשימות שיש פה, שתקועות כבר מיליון שנה כאן ואני פשוט לא אוסר אותן. יש לנו את המשימה הזאתי, אבל זה סתם נותן לי קונג'ריישן ספלקראפט. אני רוצה משהו עם בגדים. אם אני אמצא משימה משנית שנותנת לי בגדים, הנה זה למשל. וזה. זה לדבר עם דוקן הזה, אז הילד הזה שעשינו את הקרבות בקלוק טאוור. אז בואו נעשה פאסט טראבל, אני חושב ש... אני חושב שאני אעשה פאסט טראבל לפה. נראה לי זה יהיה הכי קרוב אליו. זה לא זה. אני די בטוח שלה, הוא גם קראו דוקן, אבל אני לא יודע. כנראה טעיתי, אז אני לא מכיר את הבחורצ'יק הזה. זה לא אותו אחד שדיברתי עליו עם הקלוק טאוור, אבל אוקיי, בוא נדבר איתו. You wanted to speak with me. I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. קוראים לו דנקן. I've heard all about you, of course. Confronting trolls and dragons. I've had some good luck. הוא אמר בעצם שהוא כאילו... הוא שמע עליי שאני נלחם בגובלינים ובדרקונים והכל. בוא נעשה thank you. That's nice to hear. I have had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted. In which case, you are precisely the person I need. You see... We were learning to repel boggarts in Professor Hecate's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskeen. אוקיי, אז
בוגרץ שלא הפך לפאף סקין? זה בשביל להיות ממש מניאק, אני אגיד לו מה אתה מפחד מהצל של עצמך? פה אני אומר לו כאילו בשביל מה לפחד? או שאני אגיד שזה יכול להיות מפחיד. בוא נעשה את זה, זה לא משנה. Well, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkin. אנשים התחילו לרדת עליו בגלל שהוא פחדן וקוראים לו שהוא פחדן והכל. בוא נעשה את זה. I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the Hidden Herbology Corridor. The Hidden Herbology Corridor? Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. הבנתי מה הוא רוצה לעשות. הוא רוצה כאילו להוכיח כביכול שהוא אמיץ, והוא אמר לי בעצם שאני כנראה אמור להיכנס לאזור שכבר הרבה אנשים לא נכנסים שם הרבה זמן, שלפני פרופסור גרליק, פרופסור הקודם שהיה לפניה, שמר שם כל מיני צמחים מסוכנים, אז הוא אמר לי ללכת לשם ולבדוק מה קורה עם זה, ולבוא עם הוכחה שהוא כאילו היה שם, ואז הוא השתמש בזה בשביל להגיד שלא אני עשיתי את זה, שזה הוא עשה, ואז ככה כולם יחשבו שהוא לא פחדן. אני אשאל אותו מה אני אמור לצפות שם. What sort of plants should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. טוב, לא כזה ענה לי, הוא לא ממש יודע. בוא נגיד שאני אבדוק את הנושא. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Okay. אני תאמת לא ממש יודע אפילו איפה זה נמצא. Hidden Herbology Corridor. Sounds intriguing. זה באמת מסקרן, כי יש איזשהו מין מסדרון כזה סודי שאף אחד לא הולך לשם יותר וכאלה. אז אני מת לבדוק את זה. אני אמור ללכת לכאן. אני אמור לצאת לבחוץ? אוקיי, איפה זה נמצא לעזאזל? אין לי מושג לאיפה אני הולך, את האמת. אבל זה ממש כאן, אז לא יודע. רבליו! זה איפשהו למטה, אני אמור לרדת כאן, אוקיי. No, these dry vines are one spark away from becoming kindling. זהו, כאן בטוח לא הייתי. Confringo! 100% שלא הייתי. טוב, בואו ניכנס לכאן. Hidden Corridor. This must be the entrance to the Hidden Herbology Corridor. רבליו. כן, נראה מוזר, מקום מרוס כזה. Seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. יופי, ככה אני יכול לעבור כאן. מה?
בואו נראה מה יש פה למעלה. Confringo. Revelio. Confringo. נעיר ככה את המקום, זה ארוס כאן. יש כאן צ'סט. אני כנראה צריך לקפוץ בשביל להשיג את זה. יופי, very nice, קיבלנו משהו שהוא לא נחוץ כזה. אוקיי, בואו נמשיך. לומוס. נשים את האור בחזרה. זה גם הרוס. קונפרינגו! קונפרינגו! יש פה גם מים. Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. Lumos. Confringo. זה משום מה מסובב ככה, מוזר. יופי, הערנו את האזור. לקחנו בגד. פה אין שום דבר. אני לא יודע אם זה משהו שקשור ל... לחלק מהוגוורטס מבחינת... אם אנשים פעם היו הולכים פה וכאלה, אני לא יודע. לומוס. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Confringo. יופי, הערנו את זה. בואו ניקח את הכסף שיש כאן. יש פה עוד משהו מלבד זה לקחת? כלום, רק את זה? תראו איזה גודל של הדבר הזה פה. זה נראה מטורף. Collect a giant tentacular leaf. Oh my god, אני חייב רגע להסתכל על זה עוד הפעם. זה נראה מטורף. טוב. מקווה שזה לא יאכל אותי. ועכשיו אני אמור לחזור בחזרה לבחוץ שכזה. אני יכול לעבור כאן? או מה, באמת? אפשר לעבור כאן? הנה, גרינהאוס, אקסיט, אוקיי. ובאנו לפה. כנראה דרך הדלת הזאת. אוקיי. באמת זה היה מוסתר כזה, שלא... לא, בעצם לא הייתי פה בכלל, נראה לי, או ש... לא יודע. נראה אזור קצת מוזר כזה. מוזר ומפחיד. טוב, בואו נצא מכאן נראה לי. כן, זה כאילו חדר בתוך חדר כזה, משהו הזוי. טוב. Oh, יש לנו עוד משימה משנית כאן? לא עכשיו. פעם אחרת נעשה את זה. את האמת עשינו כמה, שלושה משימות. אנחנו עכשיו נסיים את המשימה השלישית. נראה לי שזה מספיק להיום. אני חושב שבפרק הבא אנחנו נמשיך עם המשימות והמשימות המשניות, או אחד מהמשימות הראשיות שיש לי. יפי, בוא נדבר איתו עכשיו. Have you found anything to prove my bravery yet? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacular. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me.
Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskeen Dunkeen for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. זה הוא ממש שמח Thank עכשיו. Thank you for all of your help. No more Puffskeen Dunkeen for me. זהו, יותר לא יקראו לו בשמות. טוב, קיבלנו סוג של משהו? נראה לי קיבלנו אפיריאנס, נכון? אני חושב שקיבלנו אפיריאנס. נראה לי שזה של משהו כזה. הנה, נראה לי קיבלנו את זה. כן, זה סוג של בגד מתאים לנושא של החדר של הצמחים והכל. שזה נייס, אבל אני בינתיים אשאר עם זה, לפחות כרגע. זה משהו חדש שנראה לי השגתי. אני לא יודע אם ראיתם את זה או משהו כזה. גם זה של סליטרין. זה יותר יפה כי זה פשוט זוהר, אז בגלל זה אני נשאר עם זה. אבל אוקיי חברים, אז כמו שאמרתי, עשינו שלושה משימות, היה מגניב. בפרק הבא אני חושב שאני אעשה אולי משימה אחת ראשית. אני אעשה את המשימה הזאת כנראה, ואז נראה איך הדברים יזרמו משם. אז זהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן להיום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.